לך, חוצפה, הוא אומר לי לא להיכנס. הקליק הקרן קש... לך! פוף! תגידי מה, את חוצפה. מוישת וויס. אומר לי לא להיכנס. זה קופת חולים שלו, אומר לי לא להיכנס. חוצפה, ראית אותו? אתה האחרון בתור? אז אתה אחריי. חוצפה כזה, אומר לי לא להיכנס. תגיד, הרופא הגיע? אתה כבר לא צריך רופא. מה אתה מתערב? מה אתה מתערב? כל אחד בארץ דוחף את האף שלו. כן צריך, למה אתה יודע מה אני צריך? אני אומר לך, מה אתה צריך? מי אתה פה? נעים מאוד. נעים מאוד. אנג'ל. אנג'ל סמואלוב, מלאך המוות. באתי לקחת את נשמתך. איך כל המשוגעים בארץ נדבקים אליי, אני לא יודע. נפוליאון כבר לא טוב, יופי. נשיגה הרופנדס. אתה בחופש? נעים מאוד. אנג'ל. אנג'ל סמואלוב. שם יפה, אתה קרוב של סמואלוב מהשטיחים? מלאך המוות. מלאך המוות. שככה יהיה לי טוב. מלאך המוות. סוף סוף הגעת. חיכיתי לך שנים, איפה היית? אתה יודע מה עבר עליי? קראתי לך, לא באת. אתה יודע איזה צרות היית חוסך לי אם היית בא לפני כמה שנים. סוף סוף רואים, מה שלומך? זה טוב לראות אותך, שמע. אתה נראה הרבה יותר טוב ממה שחשבת. אוי, איזה צרות עברו עליי בשנים האלה, אני רוצה להגיד לך. בבית קשה, בחוץ קשה, אי אפשר לנשום בארץ, אתה לא יודע מה קורה. באוויר מלא עשן, המים מלא קולי, הגבינה רזה, הבשר שמן, המלח מתוק, הפרצוף חמוץ, אפילו התפוח, זוכר התפוח? גם אין שום, תראה, אין ריח, תראה, אין ריח, אין צליל, שום דבר, כלום. פעם האוכל היה... היית הולך בטיילת לאכול, המסעדה קראו לה תנובה, המלצרית קראו לה לובה, היית נכנס, היו מביאים מגש, אומרים בתיאבון עם חיוך ועל המגש, מה אני אגיד לך? גועל נפש, דרק, גורניש, סטייז, לבני החמוצה, גהגת לב, לא היה מה לאכול. בשביל זה הלכנו את הטיילת? גיגנגן, נלך. מה זה נלך? נרוץ, נרוץ, כמו בסג'רה, כמו בסג'רה, אותו דבר. איפה היית במאורעות תחמש? תחמש בקרב על ג'בל פלפילה? שם היינו צריכים אותך. היינו 8 יהודים נגד 800 פדאיון, בטח. לא היה רובים, עשינו ביד, בטח, ביד, טה-טה-טה-טה-טה, והם מתו, מפחד. אוח, איזה ימים היו. בושטינה היה צועק, חבר'ה, לא לוותר. קדימה ללכת, אמרתי, מה זה ללכת? לרוץ מהר לפני שיהרגו אותנו. בושטינה, הוא לא ידע פחד, מה הוא? כי הוא לא היה שם. נתן פקודות בפלאפון. איזה, גם פלאפון לא היה. היה קופסאות שימורים, היו צועקים, גם קופסאות שימורים לא היה. סתם היו צועקים ליד, הלו, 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 זה היה מגיע. אוי, איזה ימים. הבריטים היה להם שמשיות, זה היה תנוק, תנוק. מה הקשר? אין קשר. כל דבר צריך קשר, אין קשר. היה תנוק. אוי, מה אני אגיד לך? נלך. רגע, מה זה? רגע. בשנת 70 אני מחכה לך, עכשיו אתה תחכה רגע. אתה יודע מה עובר עליי? סוף סוף יש לי ולדבר. 3 שעות לוקח לי להתעורר בבוקר. אני מתעורר כבר, אני קורא לאשתי שושנה שתכין כוס תה. היא כבר 7 שנים איננה. אוי, הנכד, אתה צריך לראות את הנכד שלי. יש לו שן אחת שהוא מחייך. מה שהוא עושה בשעה, אני לא עושה בשנה. אז מה זה משנה? שנה יותר, שנה פחות. הזמן היה אחר פעם, לא יודע, היה יותר לאט. ישבו, חליפה יפה. זה בד אנגלי, מפנקים אתכם שם. אוי, האנגלים, אתה זוכר את האנגלים? היה להם לימוס, היה תרבות. אתה יודע, שהאנגלים היו עושים עוצר, זה היה תנוק, אני לא אשכח את זה. היית בא למחסום, היו אומרים, Good morning, היית נותן תעודת זהות, היו אומרים, Welcome, thank you. היה לימוס, היה תרבות. איך הם היו שותים תה עם חלב האנגליים, ככה, בשקט. לא כמו הבלגולס, בשקט. היה שורף להם, לא שורף, אבל בשקט. זה האנגלים, איך אומרים? לעשות קקה במכנסיים כל אחד יכול, אבל שלא ירגישו, זה החוכמה. מה הקשר? זה אין קשר, מה אתה מחפש כל הזמן קשר? כל דבר צריך קשר. מה הקשר שלנו לעזה? אין קשר, זה כל היופי. הבריטים. אוי, האנגלים, תראה מה זה, עד שכבר קורה משהו טוב בארץ, הולכים ומגרשים אותו. תגיד, סליחה שאני שואל, מה זה הכנפיים האלה? מה זה? זה האופנה האחרונה שם למטה? זה לא מתאים, הכנפיים. אתה לא כועס שאני מתערב, אבל זה לא... אני אף פעם לא כועס. אתה עושה מעצמך צחוק, סליחה שאני אומר לך, זה לא מתאים כל הדבר הזה. טוב, בוא, נלך. אוי, תראה, שכחתי להחליף את הפיג'מה. נו, תראה איפה הראש בקקט לגמרי. תגיד, אפשר לבוא ככה? לא. מה לא? יש לי סחרחורת. אני אמצא מישהו אחר יותר שקט. לא עושים סקי איפה שאין שלג. מה הקשר? אין קשר ואני לא רוצה איתך שום קשר. רגע, אדון סמואלוב, רגע. עזוב אותי, יש גבול גם למה שאני מסוגל. אדון סמואלוב, אל תשאיר אותי לבד, אדון סמואלוב. הולך להיות רע בארץ, מי כמוך יודע? אדון...
אוי, זה אף אחד לא עושה את העבודה שלו. נמצא איזה דרך אחרת לגמור את החיים האלה. נלך למס הכנסה, נקרא עיתון, נסתכל בראי. אוי, ארץ ישראל, חלום שהתגשם. מתי כבר נתעורר מהחלום הזה? ויהי זו לכדי, נדרר את הרעיון.